יש משהו בצחוק שהוא פעולה בלתי רצונית ובלתי נשלטת. כשמישהו צוחק, צחוק אמיתי, כאילו משהו, צחוק מהבטן. בא לי עכשיו לעשות, את זה. אז זהו, את לא יכולה ב-on demand, נכון? זה הכיף, זה נורא מביך, תחשבי על זה. כאילו, אנשים יושבים בחדר עם עוד מאות אנשים שהם לא מכירים, ועושים משהו פיזי שהם לא יכולים לעצור. הם כאילו, עושים... כל מיני צלילים כאלה, ויש בזה משהו של התמסרות ואובדן שליטה. <אז> <אז> כאילו אני מתמסר עכשיו, אני מרגיש מספיק בנוח כדי לאבד שליטה. קצת מעניין בהקשר של השיר, שגם כדי להביא חיים לעולם, אתה צריך uh, לאבד שליטה.